אחד המכשירים המדוברים ביותר בשנה האחרונה ביחס של התמורה למחיר היה מ-A1 של שיומי. כעת מגיע הדור השני לשולחננו לפתיחת קופסה והתרשמות ראשונה. אז על הקופסה כבר נמנים חלק מהמאפיינים של מ-A2, שם החברה בחרה להדגיש את יכולות הצילום. יש לנו את המערך צילום הכפול, מצלמה קדמית בעלת חיישן של 20 מגפיקסל, שבב הסנאפדרגון 660 המהיר, ומערכת ההפעלה אנדרואיד 1 מבטיחה עדכונים רציפים. כעת נפתח את האריזה ונראה מה יש לנו בפנים. בקופסה הפנימית שוכן לו הכיסוי, אבל לפני כן ניתן לראות שיש כאן גם את פין החולץ להוצאת כרטיס הסים ומתאם USB-C לחיבור אוזניות, כן בדגם החדש החליט השיומי להסיר את יציאת האוזניות. כיסוי הסיליקון הוא כיסוי פשוט למדי בצבע כהה, אבל טוב שיש לנו איזושהי הגנה ראשונית עד שנקנה כיסוי גדול או אחר, כך שלא צריך לדאוג בעניין הזה. את המכשיר עצמו נשים רגע בצד. עוד בתוך האריזה יש לנו גם את הקבל USB ל-USB-C לצורך טעינה וחיבור למחשב, וכן המתן, מתן USB סטנדרטי למדי, 5 וולט 2 אמפר, הוא לא מתן מהיר וזה חבל. נעבור קצת על העיצוב. במקרה שלנו המחשב מגיע בצבע שחור, אבל הוא זמין גם בצבעים אדום, כחול, זהב וורוד. מידותיו כמעט שאינם השתנו בהשוואה לדור הקודם, אבל המסך גדל ל-5.99 אינץ' ברזולוציית Full HD Plus עם יחס לבית רחב של 18:9. בגבו נמצא חיישן טביעות האצבע, כן זוג המצלמות בחלק העליון שהם 12 ו-20 מגפיקסל. נתחיל בהוצאת הניילונים ומיד נפיל אותו. חלק ממערכת האנדרואיד 1, ממשק המשתמש הוא נקי ומבוסס על מערכת הגוגל הפתוחה, כאשר שיומי הוסיפה כאן ממש מעט מאוד אפליקציות, שניתן לראות ממשק נקי לגמרי, הוא נוח מאוד למי שאוהב את הממשקים הנקיים, כמו לדוגמה של מכשיר הפיקסל. הוא כמובן עובד מהר מאוד, מהשימוש שלנו על פניו הוא היה נראה זריז למדי, צריך גם לזכור שסך הכל החומרה אמנם היא מכשיר ביניים, אבל בסופו של דבר סנאפדרגון 660 הוא מאבד יחסית חזק, כאשר הוא מלווה ב-4 גיגבייט רם, וזה בהחלט מספיק למשתמש הממוצע. וצריך לזכור שבסופו של דבר המחיר של המכשיר הזה הוא קצת מעל 1,000 שקלים נכון להיום, ואפשר כבר להשיג אותו גם בפחות באתרי המסחר הסינים. אז זו הייתה פתיחת קופסה והתרשמות ראשונה מ-A2. מקווים שנהנתם. אם כן, נשמח שתירשמו לנו לערוץ, תעשו לנו לייק לסרטון, וכמובן, כנסו לאתר לקרוא את הביקורת המלאה. אז אני הייתי איתי המקמל, ונתראה בסקירה הבאה.